אז אני צריך מערכת יחסים בין שתיים, לא דוגמאות שאני אומר עכשיו, אבא ובן, מוכר וקונה, תנו לי דוגמאות, תנו לי דוגמאות. חברותה. חברותה, יופי. שכני בבית הכנסת. שכני בבית הכנסת. אה, שבת שלום רבי. שבת שלום, מה נשמע? סיידר, סיידר. תשובה אחרת. צויין, צויין, אין דברים כאלה, מה? תשובה אחרת. אתה לא יודע מה הולך. גרוע, גרוע, מצב על הפנים, על הפנים, אין תקווה, אין תקווה. למה ככה גרוע? אני רואה שחור בעיניים. אתה רואה? ראייה אחרת. אני לא צבעוני. ראייה אחרת. אני לא רואה. לא רואה מרוב קושי, לא רואה. משה, אני רואה משחור. משה, ממתי אתה עיוור? מה? ממתי אתה עיוור? לא, לא. משה, ממתי אתה? משה, ממתי אתה ככה ילד? משה, ממתי? משה, ממתי אתה אפילו מגיע להתפעל בבית הכנסת? זה פעם ראשונה שרואה אותך החודש. מה יש? היהודי מתחזק. אה, צחקת, אתה... פתאום, מתחזק לי, גם חודש שעבר התחזקת לי, לילה. גם חודש שעבר חדש. גם חודש שעבר הגעת פה עם כל הבוטנים והשקדים שלך. גם חודש שעבר היה הבר מצווה שלך, והנחת את תפילה פעם הראשונה. ופתאום אתה מדבר לי כמו איזה זקן. לא, אני זקן, כולה שעה עשר בחודש. אלף כל אני צרוד. אלף כל אני חדש. אלף כל, אני כבר עבדתי בגיל 13, אוקיי? אני מבוגר. קבל את זה, אני מדבר כמו זקן כי אני מבוגר. זה אלף כל. לא מכבדים אותי, לא מכבדים אותי. לא מכבדים אותי בטון חדש? לא מכבדים אותי פה! טון חדש? לא מכבדים אותי. הבן אדם צריך יחס. אתה כולה בן 13, למה צריך שיכבדו אותך? תנועה אחרת עם היד. אתה כולה בן 13, למה צריך שיכבדו אותך? תנועה אחרת. אתה כולה בן 13, למה אתה צריך שיכבדו אותך? תמיד, תמיד למה לדבר? תמיד את היחס? טוב, אגלה לך למה באתי. טוב, אני אגלה לך חדש. טוב, אגלה לך למצב שיכבדו אותי. טוב, אני אגלה לך חדש. טוב, אני אגלה לך את הסוד שעובר אצלנו במשפחה במשך תורה, כבר שגעתי להגיד לך להגיד לא לי אותו. חכה, את גלה לי אותו. אוקיי, תתחיל. טוב, בסדר. ישיבה אחרת. חכה, את גלה לי אותו. פה זה בית כנסת, נכון? לא מסגר. אוקיי, אתה יכול להתחיל. אוקיי. תן לי מוזיקת רקע שאני אכנס לאווירה. משהו מספורי כאן. משהו אחר? תן לי איזה מוזיקה, אבל משהו ברע. היי! משהו אחר? אוקיי, אני מקלח, אתה מוכן? הנה זה בא. זה עומד סובב לך את כל הראש. זה עומד סובב לך חדש? זה עומד סובב לך את כל העם. זה עומד סובב לך חדש. זה עומד שאתה לא יכול רק את הנחיר השמאלי. אתה מוכן? לא, לא, עוד לא, אני אגיד את זה ואז זה יסתובב. אוקיי? תגובה אחרת, שמואל. וואו, הנחיר השמאלי! תמיד תמיד שזה יסתובב! תגובה אחרת. הנחיר השמאלי? תגובה אחרת. הנחיר השמאלי? תגובה אחרת. מה עם האמצעי? תגובה אחרת. אתה לא צריך לתפוס אותו חזק, הוא יסתובב בכל מקרה, לא יעזור לך כלום, אני גם ניסיתי. אתה לא יש לי אחרת.